ועל שמו למה קיטרון, כי כשנסענו לארגנטינה כדי לאסוף כסף, אז הלכנו לקהילה היהודית, למרכז בבואנוס איירס, והוא היה מאוד מוכר. אז היו תרומות, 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 ואנחנו שפנו את היתר, ואז הצלחנו לבנות את, את, את כל המרכז הזה. יש לי פה מפתח של המועדון. עכשיו אני אסביר לכם בדיוק מהו המרכז הזה. המרכז הזה, יש לו עוד כמה דברים. יש פה אולם אירועים, מכאן עד לכאן. בואו, אנחנו נתחיל מהסוף, אחר כך ניכנס. זה מרכז אירועים לבר מצוות ולמסיבות ולכל מיני, ולימי הולדת. יש כאן ספרייה למבוגרים ולילדים. כן. וחדר עיון לתלמידים שלומדים בהשכלה גבוהה ובבית הספר שלנו בשער הנגב. יש פה חדר עיון. כן. מי שצריך שירותים עכשיו, יש פה שירותים.